שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים כן, זה שחר. וברוכים הבאים לפרק השני של מכסח הקריפרים. בפרק השני הקודם שלא יצא טוב, אני רק רוצה להגיד, השגתי חרב ושתי רובים של חייזרים. רק שתדעו, בשביל שאני לא יוצא רע. אפשר להגיד משהו? כן, מה? בקשר לפרק הקודם. תגיד משהו. הפרק הקודם שרומי ניסה לעשות, בסוף הוא חשב, אחרי שהוא סיים אותו, סוף כל סוף הוא חשב שזה, ומסתבר שהרמקול שלו לא היה דלוק. נכון. אני דווקא די עצוב בשבילך, אני לא מתכוון לזה בציניות. טוב, כי אתה פשוט, אתה יודע, בקושי נראה לי שומעים אותך. אני לא בטוח כי יש סיכוי אתה יודע. תדבר רגע. שלום. בקושי שומעים אותך. אני אנסה לקרב את הרמקול. עכשיו, דבר. מה לומר? בקושי שומעים אותך, טוב? רק שתדע. נדבר על... אני ורומי... תדמיינו שטכנית הסדרות של הערוצים שלנו באותו ערוץ, אבל... תדמיינו את זה, אבל זה לא באמת כי אנחנו לא רוצים לשלב את הערוצים. אתה יודע שבקושי שומעים אותך, כן? ואני אדבר חזק יותר. אני מתחיל לנשמה באמת כמו אלון. טוב, לא משנה. כן. איך הולך לך בפרק? מה אתה עושה? אני כרגע הולך להילחם. דבר עכשיו. כרגע העליתי סרטון שלי. מי שצפה בסרטים במיינקראפט, שידע שהתחלתי עונה שנייה עקב סיבות רעות. כן. אתה יכול להמשיך. רובוט. אוי, שרפתי כמעט את כל עולם הפטריות, טעות שלי. אוקיי, סיימתי את הסקין עכשיו מושלם, הוא דומה יותר לך. מה? זה מהמור קריפסן אנדרמן. אוף, אני לא סובלת מור קריפסן אנדרמן? כן, אני לא סובלת את הקלה הזאת. למה הקמת איזה מוד? מה? של מור קריפסן אנדרמן! לא, זה מור קריפסן דווינדאוס, רק היי, מצאתי עוד אחד מהחומר הזה. שיניתי סקין למשהו שיותר דומה לך יותר. וזה גם יותר יפה עליי. ועשית בו שיער אדום? לא, הסקין עדיין יש לי את השיער השחור שלי, אבל שיניתי את הסגנון שיער כמו שאתה עשית את הקו הזה, ושיניתי, נכון, יש לך את הצהוב ולי יש את ובתוכו נקודות כחולות? כן. סליחה צופים על זה שלא ראיתם ונקודות צהובות. ושוב אני אומר, אם אתם רוצים שאני אוסיף משהו מוד כלשהו שאתם מכירים שיש ל1.2.5, תגידו לי. מיסטיק דרגנס, כן. שחר? היי! מצאתי ברזל על מישהו. אוי, הנה האיש הזה שקשה להרוג. אוקיי. טוב, בינתיים אני נכנס למיינקראפט. סתם, אתם יודעים, כרגיל, משחק קצת במיינקראפט. חיים רגילים. כן. אוקיי. היי, הסרטון האחרון שלי יצא די מצחיק. אתה יודע, עכשיו שומעים אותך טוב יותר. ביטלתי את זה שלא יראו אותי עכשיו בצד. יופי. יופי זה טוב. אני יודע שיופי זה אומר טרס. כן. בינתיים תראו איך אני רואה את הרוח הזאת. רגע, לא, יו! רוח כרגע הרגה אותי במכה. מי? הרוח של האירובריין הזאתי? לא. החברה שלה. עם העיניים האדומות המוזרות האלה. ונפל לי כל הציוד. בסה לך טוב, אני נכנס לעולם שלי. שבו אני עושה משהו קטנצ'יק. אוקיי, בואו נראה. קוראים לו גמבה סטייל. מי שלא מבין על מה אני מדבר, כרגע אני אעשה את מה שאתם מצפים ממני.
מה, אתה צוחק עליי בזמן שאני עושה סרטון גם אתה? בזמן הצילום סרטונים שלי. נו, אני פשוט אנתק. אוקיי, בסדר. שיהיה. אני עוד לא אעשה את זה, כי בא לי שתשתתף בפרק, כי אני רוצה שבכל פרק יהיה מישהו. אתה רוצה שישמעו אותך סתם? ויש לנו עוד אני עדיין מצלם את זה, אתה יודע. 8 דקות. אני לא מצליח פשוט לסגור את התוכנה, לכן אני... או לעצור את הסרטון אפילו. יש לי תקלה כרגע ואני פשוט מצלם. באמת. כן. אוקיי. זכותי לצלם. אוקיי. אני לא רוצה לראות ליד הבית שלי. מחנה. כמו שאתה יודע, הוא מעץ. כפי שאתם יודעים, יש לי סמארט מובינג. טוב. טוב, אני אני מצטער מתי את קומה שנייה. שוב פעם, מור גריפסן דנדרמן. מה זה התקלה המעצבנת הזאת? מה זה מור קריפסון דן? רוח של האירובריין! לא. הרוח של האירובריין. כי אני גם אתה בלילה עכשיו? כן. גם אני. אני בינתיים סתם מסתובב כאן. היי, מצאתי דרקון כחול, אבל... תודה, טיבה. גם אתה? אני על אי, ליד הים. אני פשוט יורה ברובה. הדרקון הכחול? הוא טוב. דרקון הכחול? אוי, חייזר. מה שאני לא אוהב. מה? חייזר זה מה שאני לא אוהב. אני בינתיים מסתגר בלילה. אולי אני אצליח לעצור עכשיו את הסרטון? אני כבר חוזר אליכם. טוב, בסדר. הנה גנב, אבל אין עלי כלום. הלו? שומע? כן. נרשמתי דרך אגב לערוץ שלך. טוב, אני ארשם לשלך ואשים תמונה. אתה יודע, אני אשים תמונה של הדמות התמונה שלי. שלי זה של סטיב עם... שלי מחופש לסטיב בתחפושת שלי לשנה. לי תמונה של הדמות שלי. אוקיי. הרוח של האירובריין, הרוח של האירובריין! כן, אם אתם לא יודעים, יש רוחות של האירובריין במומוד וגם מסתובבות רגילות, אבל קשה יותר למצוא אותן ברגילות. רגע נתקע לי המיינקראפט וזה שלי פתוח, עצרתי את הסרטון כדי שלא יראו את השוואה הזאת ולא קרה כלום ועכשיו אני נכנס הביתה. והנה עוד חייזר. שנאת חיי. בוא, שנאת חיי, לא האמת שאני אתחמק ממך. אוקיי. האמת שאין לי כזה מה לעשות בפרק, אז אולי אני קצת כזה יחצוב כזה. למרות שעדיף שכזה, תפסיק להגיד כזה, כאילו כזה. זוכר בפרק הראשון, בסוף כזה? כי זה רק הפרק השני. שורדים במיינקראפט זה הקריפרים סטייל, סתם. כן, הערוצים שלנו כמעט ביחד. תדמיינו שהם ביחד, אנחנו פשוט לא רוצים לשלב ואז צריך גם אימייל חדש וכל זה ואין לנו כוח לזה. לכן אנחנו פשוט תדמיינו את זה. טוב, בסדר. גם אני אפילו שוקל לשלם כסף בשביל... אוי לא, נפלתי מהעצים שלי. בסדר. אתה יודע משהו שאפשר לעשות עם פרחים? שהוא לא צבע? לא. אולי אני אעשה מיטה צהובה. יש לי שני... אתה יודע בכלל איך לטבוע מיטה? מה? אתה יודע בכלל איך לטבוע מיטה? לא. אני יודע. איך? ולכן אני לא אגלה לך. היי, די, נו, תהיה חבר. היי, זה קשה. אוי לא, רובוט. ללכת לחסל את הרובוט הכסוף, רומי? מה יש לך? חרב מת. מה? חרב מת? כן. אל תנסה. אני ליד הבית, ממש, אבל הוא נמצא בתוך המערה, וקשה מאוד לצאת משם. אני לא אשקיע כל כך בבית. אני אשקיע בתיעוד יהלום בגלל שהסיבה שאני לא ממש רוצה לגלות. כן. כי זה הפתעה לכם תוכן. זה יהיה בערך בפרק 100.
בכלל. אם אין לך מספיק כוח לעשות עוד וזה. אני אעשה עוד הרבה. אני אצלם... תלוי כמה זמן, אבל אם נגיד לא יאהבו את הסדרה, אז תפסיק. לא, אם לא יאהבו, אני עדיין אעשה. למה? לא אכפת לי. קוראים למקום שלי מחנה. דרך אגב, תוריד את רספי מינימאפ. לא. ריס מינימאפ, כן. אני לא מוריד את זה. זה עוזר לך למצוא את הבסיס, למרות שלי זה באמצע האי. טוב, אני הולך הביתה בגלל שהפרק נגמר עוד 4 דקות. אוי, הרוח של האירוביין. שוב לא, פעם. משהו שנראה אפילו מפחיד יותר מזה. מזל שאת צריכה עכשיו, אז אני יכול לצאת לחצוב סוף כל סוף. היא בורחת לתוך מערה. לעקוב אחריך, ארום, היא ברחה ונעלמה. אם אתם לא יודעים, אני בשרת. באמת? ברצינות. הסכמת שרת? כן, מה? אבל רק עם המאצ'י. נו באמת, המאצ'י מטומטם. הוא לא יכול להתקין המאצ'י, ההורים שלו לא מרשים לו. יופי, עכשיו כל העולם יודע את זה. לא, בעצם לא כל העולם, רוב הסיכויים אתה חושב שנגיע לכמות, נהיה טובים בסוף והסדרה שלנו תצליח כמו לא סתם סרווייבר? למה אמרת את השם הזה? אסור להגיד את השם. אני רק אמרתי אם אתה חושב. לא. אוי נו, חייזר ורובוט באותו הזמן את הסיוט. והכביש מטורף. מצטער הכביש שקראתי לך מטורף. למה אתה לא שונא אותי? טוב, בסדר. תכף מסיימים את הפרק. אני בדיוק מנסה להשיג כאן את הדברים. אוקיי, בוקר, עכשיו, אוי לא, שרפו לי את הבית, אל תגיד לי ששרפו לי את הבית, חייזרי תוקף אותי. ולכן אני שונא חייזרים. אני צריך חרב מעץ, ואני יכול להרוג אותו בתוך שנייה. אוקיי, אין כאן אף אחד? אין כאן? יופי, אני יכול להיכנס הביתה. כי אם חייזר עוקב אחריי ואני נכנס הביתה, אז הוא יכול לפוצץ. כאן בערך היו הדברים שלנו, רק שאני לא ממש רואה אותם. אז תפתח, אחרי זה תצפה בפרק שלי, טוב שעשיתי הקודם. טוב, אבל אני לא ממש מוצא את הדברים שלי. אתה יכול... וואו, משהו הביל אותי, לא משנה. חשבתי לשנייה שזה האירובריין. למה זה האירובריין להפריע לך? אוי לא, קריפר. עצרתי את הסרטון, אז לא רואים את זה, רומי. זה טעות עצרתי את הסרטון וזה לא פועל לי להחזיר אותו, אז... נו, באמת. איפה הדברים שלי? אני בטוח שכאן באזור הרגו אותי. היי, באמת שאני הורס את הדבר הזה של הפטריות האדומות, זה מביא לי פטריות? וואו. מה, לא יודעת? אז לא שאני הייתי בגר בעולם הפטריות. דרך אגב, אין לי אוכל בכלל ואני עדיין לא רעב בכלל. טוב, לי אין גם אוכל בכלל. זה מוכיח את הטענה שלי שזה לא זולה לך תמת האוכל. לרומי זה זולל, אבל לא לי. כי אני ילד טוב, סתם. נו, איפה הדברים שלי? איפה הדברים? זה לא חומר דליק. חול זה לא דליק, נכון חברים? מה לא דליק? חול. חול. חול זה לא דליק. למה חשבתי שזה... יומיים, אתה מכיר את הרובוט במפלצת? כן, זה מאפן. אתה רוצה לראות אותה כבר? לא. למה? כי אני חושב שזה מאפן. למה? כי זה נראה דיבילי, אני לא צופה בסדרות ילדים כל כך הרבה. אוי רגע, זה העת לסיים את הפרק. עוד רגע, יש לנו עוד שנייה, אז תעשו לייק אם אהבתם את הפרק. בינתיים, ביי. ותכתבו אס בתגובות אם אתם שונאים קריפרים. טוב, ביי.